שלום וברכה, אנחנו כבר בפרק ז', ובפרק הזה כבר אסתר הצליחה לרכוש את אמונו של המלך, והיא מבקשת, תינת לי נפשי בשאלתי ועמי בבקשתי, ואז כשהחשברוש שואל שאלה שמאוד מפתיעה, מי הוא זה ואיזה הוא אשר מלאו ליבו לעשות כן? האם החשברוש לא הבין עד עכשיו מי הוא זה ואיזה הוא? באה אסתר ואומרת, נמכרנו אני ועמי להשמיד, להרוג ולאבד, האם החשברוש עד כדי כך היה מלך טיפש שהוא בכלל לא זכר שיש איזשהו עם שהחליטו להשמיד, להרוג ולאבד אותו, והמן היה זה שעשה את זה? השאלה הזאת, מי הוא זה ואיזה הוא אשר מלאו ליבו לעשות כן בפרק ז', מפתיעה ביותר על רקע מה שכבר ראינו בפרק ג'. האם החשברוש בפרק ז' לא זוכר את האקדח המעשן שכבר ראו אותו בפרק ג'? שאלה חשובה, וקודם כל, בהחלט, אפשר להגיד, כן, הוא לא זוכר. אני מאוד מתרשם, החשברוש בפרק ג', איך הוא משחק שם שש בש עם המן, והמן אומר, דרך אגב, יש פה איזה עם שצריכים להשמיד, בסדר, אבל עכשיו תורי. כן, ויתכן באמת, לא זכר ולא היה בעניינים, זה נדמה לי אפילו שמספר המגילה, מנסה אולי לצייר לנו ברקע תמונה כזאת, אבל למעשה יכול להיות שזה לא נכון. צריכים לראות את ההבדל, ההבדל הוא לפעמים הבדל של מילה. החשבירוש אמר, אם על המלך טוב יכתב לאבדם. לאבדם המשמעות עם אחד, מפוזר, מפורד, לאבד אותו כעם, לשלול את זכויותיו כעם. ואז אלה שבפרס הם פרסים, אלה שבמדי הם מדים. אני מזכיר לך, תחילת המאה ה-19, הכינוס הגדול של התנועה הרפורמית, שהכריז מפורש. יהודי גרמני הוא קודם כל גרמני ואחר כך יהודי. יהודי צרפתי הוא קודם כל צרפתי ואחר כך יהודי. אז הגיע, כעבור שנים ספורות, עלילת אדם בדמשק, וקמה תנועה נגדית חילונית לחלוטין. תנועת כל ישראל חברים. אנחנו קודם כל יהודים. התבררה הזיקה בין היהודי האינטליגנט באירופה לבין אחיו שיושב שם בדמשק, פתאום התבררה, סליחה. יכתב לאבדם, זה בהחלט יכול להתפרש. לשלול מהם את זכות ההגדרה העצמית, אנחנו מגדירים את זה היום, שהם לא יהיו. המן מתח את זה, להשמיד, להרוג ולאבד. לא בטוח שהחשברוש שאלה כזה דבר על הדעת. זה הייתה מתיחת הפרשנות, אני לא אומר מתיחה לא לגיטימית, אבל זאת הייתה מתיחת הפרשנות לכיוון שאולי החשברוש מעולם לא חשב, שם בדיוק נכנסת אסתר. והיא אומרת, ואילו לעבדים ולשפחות נמכרנו, החרשתי כי אין הצער שווה בנזק המלך. אם הם היו מאבדים את זכות ההגדרה העצמית, כמו שאולי דובר, אז ברור שדברים, אין להם זכות לאומית, הם עלולים להימחר לעבדים, כל מיני דברים, אין להם הזכויות הלאומיות כעם. אסתר הייתה, אסתר אמרה, על דבר כזה אני הייתי מחרישה. אבל הוא דרש להשמיד, להרוג ולאבד מן הארבע הזקן, טף ונשים ביום אחד. הוא מתח את הפקודה מעבר, כי הוא החזיק ביד את החותם, והוא יכול היה לכתוב מה שהוא רוצה. וזה מוציא את החשברוש משלוותו, אחרי שכבר יצא משלוותו פעם אחת בלילה, זאת כבר הייתה הפעם השנייה, וזה היה מבחינתו פעם אחת יותר מדי. אבל עדיין, עדיין, חשברוש בשלב הזה היה מאופק. רק קם בחמתו ממשתה היעל אל גילת הביטן. עדיין. חוסר ההחלטה שלו בדבר רציני משמעותי. לא היה עדיין מסוגל להחליט, לא איז. אוקיי. אם באמת אנחנו מדברים על פרק ז' ויש לנו עוד קצת זמן, אז אני אשאל על עוד דמות אחרת שמופיע לנו בסוף הפרק, וזה חרבונה, שמשום מה זכור לטוב. ואני קצת תמה על הזכירה לטוב של חרבונה, כי חרבונה נראה כאופורטיוניסט הקלאסי, שכשפתאום מתברר לו לאן הרוח נושבת, אז פתאום הוא נזכר להגיד, גם הנה העץ אשר עשה המן למורדכה, אשר דיבר טוב על המלך, עובד בבית המן. זה נראה ממש כמו הפוליטיקאי שעד לרגע האחרון הלך כל הזמן עם מישהו אחד, ואז פתאום החליט שהוא הולך לכיוון ההפוך לגמרי. ואני שואל, זה זכור לטוב? שאלה... לעבוד, וישג את זה בצורה טובה, ואתה שם שרה היה להציג את זה. כאן בדיוק אנחנו נמצאים. בהבדל
בין פשוטו של מקרא למדרשו, וכאן ברור לנו, למה כל כך צריכים גם את הפשט וגם את הדרש. חבונה, זה אחד מן הסריסים, בישיבת הסריסים, גם שהלך להביא את ושני, בסתר חבונה, זיתה וחרקס. מי הוא ומה הוא? ובמדרשם של חז"ל, כל הזמן מי שפועל כאן זה לא סריסים, זה מלאכים. מלאכים שמלווים את אסתר, שמלווים את מרדכי, שמלווים את הפעולה הזאת, כלומר המלך, אין אלו אחשוורוש, אלא המלך, הוא המלך יושב על כיסא רב ונישא, ומי שמנהלים את המדינה, אלה המלאכים ולא הסריסים. וחז"ל באים ומספרים לנו כאן, זה אליהו הנביא, שהזדמן לשם בדמותו, והזכיר למלך את העץ וכו' וכו' וכו'. איך אליהו הנביא נקרא אצלנו? אליהו זכור לטוב בכל קטעי הזוהר. תמיד פתח אליהו, אליהו זל, זה לא אליהו זכרון לברכה, זה אליהו זכור לטוב. אומרים חז"ל, וגם חרבונה זכור לטוב, הכוונה, וגם חרבונה זה בעצם אליהו הנביא שבא להושיע את ישראל בצרתם. אז אני יש לי תשובה על דרך הפשט. הרבה פעמים אנחנו יכולים, נמצאים עצמנו במצב שבו אנחנו לא יודעים לעשות משהו, ואז יגידו שאנחנו עושים את זה בגלל משהו, ואז אנחנו מעססים מבכלל לעשות את זה. וכשאומרים, זכור לטוב, פירושו של דבר, שבסופו של דבר, מה שחשוב זה מה שאתה עושה בפועל. ואם אתה עושה את הדבר הנכון במקום הנכון, אז גם אם אתה עושה את זה ממניעים לא נכונים, לפחות תדע שאתה זכור לטוב. יותר טוב שתעשה משהו טוב מהסיבות הלא נכונות, מאשר שתעשה משהו רע מהסיבות הנכונות. אז זה מוסר השכל יפה, אז בואו נסכם עם שני מוסרי השכל. אחד, מוטב שתעשה את הדבר גם אם זה, גם אם המניעים שלך לא נכונים. והשנייה, זה מה שאנחנו אמרנו, שחרבונה הוא בעצם איזה מין תופעה כזאת דומה לאליהו הנביא, שהקדוש ברוך הוא שולח בידו להושיע את ישראל, ואליהו הנביא זכור לטוב. שני הדברים.